כל מה שקרה לך בחיים עד היום הביא אותך לכאן, נכון? אז את חושבת שהיית יכולה לוותר על משהו בדרך? זה לא היה הכי מדויק איך שזה קרה? אני לא מדבר אם אהבת את זה או לא אהבת את זה. אני לא מדבר על העדפות שלך. אני מדבר על כל מה שקרה. זה היה הכי מדויק, היית צריכה את זה. כי זה... יכול להגיד לי, זה מה שקרה, אבל אני יודעת שזה הכי מדויק ממה שהייתי צריכה. אפילו לפני שהם, אני לא יודעת, אני יכולה להגיד שזה, זה מה שזה קרה, זה בוודאות. זה אומר הכי מדויק? אני מניח שמה שקורה, מה שקורה הוא הכי מדויק. אז אם הוא הכי מדויק, זה מה שאת צריכה, לא? תראו איך אני מוביל את זה חזרה. אני לא קשה לראות שזה הכי מדויק. קשה לראות שכל מה שעבר עליי, כל הדברים האלה, הם באמת... היו חייבים לקרות בדיוק ככה כדי שאני אגיע לפה, שאני מסכים שזה שאני פה זה הדבר הכי חשוב שקרה לי בחיים. אבל אני לא מצליח לראות שהיה צריך כל דבר ודבר שיקרה כדי ש... רק אתה מצליח לראות. בסדר, רק אתה יכול לראות שזה קרה. זה כן. אז בין אם אתה חושב על זה משהו או לא חושב על זה משהו, זה קרה? כן. זה מעבר למחשבה, התפיסה הלוגית שלך? מה סמוך מעבר למחשבה? זה לא משנה מה אתה חושב על זה. לא. זה אומר, כשקורה משהו זה לא משנה אם אתה אוהב את זה או לא אוהב את זה, אומר שזה נהדר, אומר שזה... כבר קרה. אומר שאתה צריך את זה, אומר שלא צריך את זה, זה בכלל לא שואל אותך, נכון? כן. זה אומר, זה הכי מדויק. בגלל שזה נראה כאילו זה קרה לך ובשבילך, זה הכי מדויק בשבילך. בגלל זה הרבה פעמים אני משתף. הכל קרה בשבילי, רק באיזה שלב, כל אחד מתי שהוא מתבסס בהבנה, הוא חווה ומבין שהוא אף פעם לא קרה לו שום דבר. כלום. הכל פשוט קורה נקודה. לא. אף פעם לא קרה לי שום דבר, אני לעולם לא זז. אני אומרת, הכל פשוט קורה נקודה, לא לי. לא קורה. לא, לא קורה. לא, לא קורה. לא קורה. בסדר, אז בהתחלה זה קורה לי, ואחרי זה אני בודק אם זה אני. הלי הזה, האם זה אני באמת. כשאני חווה מי אני מבין שזה אף פעם לא קרה לי. המחשבה רק דמיינה שהיא עוברת כל מיני חוויות ודמיונות. מה ההבדל בחלום? אתם לא חווים שזה קורה לכם? החלום? אותו דבר. בואו נחזור לכמה מילים. בסדר, לוקח זמן להסתכל על ה... זה כמו רדיקלי. לחשוב, מה? זה נשמע גם יכול להיות מאוד חסר רחמים. להגיד למישהו, תארו לכם ילד קטן, מענים אותו. מתעללים בו מינית. פותחים לו את האצבעות, את הרגליים, את הידיים, כן? הוא לא צריך את זה. אנחנו יודעים מה הוא צריך בשביל להתעורר. זה לא יעיר אותי. בין אם אנחנו מוצא חן בעינינו, בין אם לא מוצא חן בעינינו, אם אנחנו אוהבים את זה או לא אוהבים את זה. תראו, אני חושב בשואה ילדים התעללו בהם בכל מיני דרכים. הם לא היו צריכים את זה. אבל אם אני בעמדה לעצור, אני רואה כזה דבר מתרחש ואני יכול לעצור, אז אני לא אעצור אותו? אם אתה אמור לעצור אותו, אתה תעצור אותו. אם אתה לא אמור לעצור אותו... אמור לקרות זה אומר שגם לא תצליח לעצור אותו. נכון. אמור, אני לא יודע, אני לא שופט אם אני אמור או לא. אנחנו לא מדברים איזה... אל תסיקו עכשיו שום מסקנה על מעשים ופעולות. כי אל תאמצו רעיון חדש. כאילו, המציאות יודעת מה כל אחד צריך במדויק בשביל להתעורר? לא שהיא יודעת, המציאות פשוט קורה. קורית. וכל מה שקורה הוא הכי מדויק בשביל זה שתופס את המציאות.
הרי זו החוויה של כל אחד. תראו, המציאות לא שואלת אתכם את דעתכם שם, שמתם לב? ומחשבה לא שואלת אתכם אם אני יכולה להופיע עכשיו או לא? אפשר להזדהות או לא? אף אחד לא שואל אתכם איזה תחושות יופיעו ויעלמו, איזה רגשות יבואו וילכו. חוץ מזה, מה כל כך מזעזע שמשהו מופיע, קורה לו איזה משהו ואחרי זה נעלם? כל המופעים, הטבע שלהם אותו דבר. זה רק עולם המושגים והרעיונות והאמונות שיש לי, שאני מזדעזע עם זה. אם הייתי גודל עם עולם מושגים ואמונות אחר, בדיוק הפוך, לכל מה שאני תופס כמזעזע, וכל החברה וכולם היו תופסים את זה כהדבר הכי נפלא ומדהים, כולם היו כמהים לזה, לא? וכשזה היה קורה, בעולם אחד, או בכפר אחד, או במדינה אחת, כולם היו בוכים, אותו אירוע במדינה ליד, כולם היו צועלים. מי צודק ביניהם? אף אחד, זה רק מערכת רעיונות ואמונות. יש כאלה